נעשה את זה בעברית, ומי שלא יבין, יהיה לו בסדר. נעשה ונשמע. נעשה ונשמע. טוב. חברה בריאה היא חברה שבה הפרט יכול לבחור, הכלל מאפשר לפרט לבחור, אבל הפרט לא יבחר בחירה שהיא פוגעת בכלל. הכלל מאפשר לפרט לבחור, והפרט יבחר בחירה שלא תפגע בכלל. זאת חברה בריאה. יפה, הפרשה שלנו שקראנו אתמול פותחת בראה, ראה זה ביחיד, נכון? ראה זה ביחיד, אנוכי נותן לפניכם, לפניכם זה ברבים. זאת אומרת, מי בוחר? הפרט בוחר, הכלל בוחר, זו שאלה מעניינת. ובכלל בפרשה יש לנו משחק מאוד מאוד יפה בין גוף שני יחיד לגוף שני רבים. גוף שני יחיד אתה, גוף שני רבים אתם. הפרשה פותחת בגוף שני רבים, בעצם לכאורה מדברת אל הכלל, כן? אתם והבאתם שמה ושמחתם לפניכם, ותסתכלו שם בכל ראשון, זה הכל, כמעט הכל בגוף שני רבים, בעצם מדבר אל הכלל, ופתאום באמצע שני, ממש כמה פסוקים לתוך שני, פתאום ישמר לך, ופחות או יותר מאותו שלב, ועד סוף הפרשה, זה הכל בגוף שני יחיד, בעצם מדבר אל הפרט. אבל זה לא בדיוק ככה. כי זה יוצא בעצם שזה בדיוק הפוך. איפה אנחנו יודעים שזה יוצא בדיוק הפוך? כשבאמצע הפרשה כתוב, בנים אתם להשם אלוקיכם, לא תתגודדו. מה זה לא תתגודדו? זה עקרונית משהו שקשור לסריטות וכל מיני כאלה, אבל חז"ל אומרים לא לעשות אגודות, כן? לא להיות הרבה פרטים, אלא להיות כלל. ומיד בפסוק אחר כך כתוב, כי עם סגולה אתה, כן? כי בך בחר השם ואתה עם סגולה. אז בעצם יוצא שמשה רבינו בגאוניותו, מה הוא עושה? כשהוא מדבר ברבים, הוא מדבר אל הרבה פרטים. כשהוא מדבר ביחיד, הוא מדבר אל הכלל. וכששמים לב ומסתכלים מה קורה בפרשה, הפרשה היא מרתקת, כי מתי נקודת המעבר מההרבה פרטים שמדברים ברבים אל הדיבור ביחיד, ישמר לך וכו' בתחילת שני, זה מיד אחרי שעברתם את הירדן, בניתם את בית המקדש, לכל הפרטים עכשיו יש ארץ משלהם, יש מרכז רוחני משלהם, עכשיו אפשר להתייחס אליכם כאל עם סגולה. אוקיי? ועכשיו, בגלל שנותרו לי 2 דקות, אז אני אתן קצת תורה של אריה. אוקיי? נסיים ברעיון מתוק ויפה. הפרשה שלנו ממוסגר בברכה. אוקיי? ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה. המילה השישית של הפרשה היא ברכה. אוקיי? והיא מסתיימת באיש כמתנת ידו, כברכת השם אלוקיך אשר נתן לך. המילה השישית לפני סוף הפרשה היא ברכה. מה מיוחד במספר 6? 6 זה בעצם כל הצדדים האפשריים שיש במציאות, כן? 4 צדדים, צפון, דרום, מזרח, מערב, למעלה ולמטה. אם תרצו, כדי לנסות להבין את זה קצת בצורה יותר טובה, קוביית משחק. אוקיי? קוביית משחק, כן? יפה. עכשיו, מה מיוחד בקוביית משחק? שכל צד הוא שונה. אוקיי? כי אם כל צד הוא זהה ואני זורק את קוביית המשחק, אז מה הרווחתי? לא הרווחתי כלום, כן? כל פעם מתקדם 1, 3, מה שיופיע בכל הצדדים. כל המיוחד בקובייה הוא שכל הצדדים שונים. אבל אם יש לי רק צד אחד זה קובייה, זה בכלל לא קובייה. יש לנו פרטים שכל אחד הוא שונה, אבל הוא מרכיב ביחד כלל אחד גדול. ובחברה בריאה אמרנו שכל הכלל מאפשר לכל אחד לבחור. אחד יכול להיות 1, אחד יכול להיות 2, אחד יכול להיות 3, אחד יכול להיות 6. אבל אף אחד מהצדדים לא הולך נגד הכלל, אלא מוצאים את האיזון, איך כל אחד שומר על הייחודיות שלו ביחד ובתוך הכלל. שיהיה שבוע נהדר.